טוב, ערב טוב. כמו ששלומי אמר, ברוכים הנמצאים. מה זה? 90%. כן. זה ברונקייטיס, אז זה לוקח זמן. כן. טוב, כפי ששלומי הזכיר, מה שנעשה אולי כמה מילים בקצרה על הפסח. זאת אומרת, זאת אומרת, איזה רעיון אחד ביציאה מהחג, ואולי גם כן הסבר קצר על מה זה ימי העומר. שלמה המלך אומר לנו במשלי, צינים פחים בדרך עיקש, שומר נפשו ירחק מהם. כך זכור לי בערך המילים. צינים פחים, מה הכוונה צינים פחים? הצטננויות, וירוסים, נכון, אינפלואנסה, כל מיני דברים שאדם מקבל, נכון, שלפעמים קורה, אדם מצטנן, נהיה חולה מהם, אז צינים פחים בדרך עיקש, אדם נכשל בהם. אדם לפעמים בלית ברירה מקבל את זה, נהיה חולה. אז שומר נפשו ירחק מהם. שנגועים בזה. לא, לא. אדם צריך להיזהר מהדברים האלה. מכיוון שהדברים האלה קוראים, יש כל מיני דברים ברחוב, נכון? תלבש סוודר, תיזהר, נכון? וכדומה. כך אומר שלמה המלך. עכשיו, בין היתר, יש וירוסים ויש גם בקטריה. אולי שמעתם מה ההבדל ביניהם. וירוס, אין תרופות. הרופא יגיד לכם, תנוחו, ישתו הרבה, lots of liquids, נכון? נכון, וזה לוקח זמן עד שזה עובר. בקטריה צריך להילחם נגדה עם אנטיביוטיקה. וטוב שברוך השם יש אנטיביוטיקה, אתם יודעים שהאנטיביוטיקה, הפניסילין, למעשה יש לנו אותו רק ממי מלחמת העולם השנייה. אז זה התחיל באמת בכמויות. וזה הציל הרבה חיים. ואז בבקטריה צריך להילחם נגדו כדי להוריד את החום, כי הגוף בעצמו לפעמים לא מסוגל להילחם, אינפקציה. המכנה המשותף של וירוסים ובקטריה וכל הדברים האלה זה ככל שהגוף חלש יותר ולא מחוסן, לוקח לו יותר זמן ויותר קשה, ולכן צריך להזריק לו כל מיני תרופות. ככל שהגוף יותר מחוסן ויותר בריא, אז הוא בעצמו יכול אפילו. מעצמו יכול לגרש את הדברים האלה. הוא נלחם כל הזמן. הוא נלחם כל הזמן, כן. טוב, אז שימו לב, כפי שישנן מחלות למיניהן, הצטננויות וכדומה, פלו, אינפלואנסה, נכון, שנדבק באדם, אז גם ישנן כל מיני מחלות בחברה, במיוחד בדור שלנו. אני אפילו לא רוצה לתת לכם יותר מידי דוגמאות, זה גועל נפש. ששני גברים היום רוצים להתחתן, ובאישור המדינה כמובן. זה לא מספיק שהדברים האלה קיימים, הם גם היו קיימים מאז ובתמיד. כל מיני דברים כאלה, כל מיני דברים שממת... כן, כן. אז מה זה אומר לנו? שישנם מחלות בחברה, והיום באמת המדינה חולה, העולם חולה. נכון, ישנם כל מיני דברים שבאמת קשה לנו לעכל. לא להבין, הדור יידרדר, ובאמת האדם, מכיוון שהוא נמצא וחי בחברה הזאת, זה נדבק בו, הוא עלול להידבק בזה, כמו הצטננות, אין הבדל. שימו לב, כמו שהשפה, המפתה והכל, האדם סופג, מושפע, מקבל מהחברה, מהסביבה, שפה, נכון? התנהגות, מנטליות. שימו, בוא נדבר שנייה על ההבדל בין יהודי יקה ליהודי הונגרי, ליהודי פולני, ליהודי מגליציה, ליהודי פרסי. אתם יודעים מה זה יהודי יקה? מה זה יקה? אבל רק, לא משנה, דייקן, נכון? היהודי היקה, כן, כן. לא, הוא קצת רחוק מהיקה, הוא יותר דרומה, טיפה. השאלה שלי היא רק רגע, אבל שנייה, הבן אדם הזה זה יהודי, למה שיהיה הבדל בין יהודי יקה לתימני, לבוכרי, לפרסי, לטורקי? מה זה משנה? הוא יהודי. אבל לקחו את הקלצ'ר שלו. נכון, לקחו, תסתכלו בתמונות ישנות של רבנים אפילו, לא אנשים פשוטי עם. רב בגרמניה, רב באנגליה. בלונדון, מלפני 100 שנה, 120 של מדי, כשהתחילו התמונות. ואפשר לזהות, הנה זה רב אנגלי, הנה זה רב יקה, לפי הלבוש, לפי התספורת, לפי המשקפיים. נכון שאפשר לראות?
כן, אפשר לראות עיראקי, מצרי, מרוקאי, יש להם את הצורה. יש... אז כמו שיש את הצורה הפנים וצורת הלבוש, יש גם את ההתנהגות ואת המנטליות ואת השפה וכדומה. אין מה לעשות. האווירה מאוד מאוד משפיעה, מאוד חזקה. ואנחנו סופגים. אלא אם כן, באמת, ככל שהאדם יותר חזק והחינוך שלו בבית הוא טוב, אז הוא יותר נשמר מהרחוב. אבל אין ברירה. אנחנו מסתובבים ברחוב. יש אינטראקשן במסחר, בכל מיני דברים. קשה למנוע את זה. אז האדם היהודי עלול להידבק מכל מיני מחלות במרכאות, מחלות של החברה, כמו שהם נדבקים. נכון? אז מה עושים? הקדוש ברוך הוא רואה את העם היהודי שבמשך 210 שנים הוא נהיה חלק מהחברה המצרית. עם כל זה שהוא שמר באמת על השפה, על השם, על הלבוש, על דברים מסוימים, ובאמת הם זכו בגלל זה לצאת למצרים, אבל עדיין יש פה קצת התבוללות ויש פה השפעה של עבודה זרה, של טומאה, של מנטליות, כן, 210 שנים. והקדוש ברוך הוא, אני חייב להוציא אותם מיד, כמה שיותר מהר, עוד מעט הם ירדו לשער ה-50 של הטומאה. שער ה-50, יש 50 דרגות של טומאה, ויש 50 דרגות של קדושה. מה אנחנו עכשיו סופרים? ספירת העומר, 49 ימים של עלייה ממצרים לקבלת התורה. הבנתם? אנחנו מתרפים. זה הכל עניין של רפואה. זה לצאת מהזוהמה של המצרים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב לתת להם תורה, אבל הם לא מוכנים. צריך להתכונן, צריך להתאר. צריך קצת לשנות כיוון פה, הבנתם? במנטליות, ותוך זמן קצר זה קשה. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? דבר ראשון, אני חייב להוציא אותם מהמצרים. זה דבר ראשון, אין ברירה. אי אפשר לתת להם את התורה בתוך. דבר שני, אני אתן להם אנטיביוטיקה. מה זה אנטיביוטיקה? המצה. המצה, הלחם עוני הזה, על פי הקבלה, זה לא סתם מקרה שלא יכלו להתמנע וגם צדה לא עשו להם, ולכן מצווה לדורות לכל מצות. לא, יש בזה דברים יותר פנימיים, ולפי הזור הזה, זה תרופה. יש בלחם עוני, הלחם השטוח הזה, הלחם הפשוט הזה, איזו תרופה כנגד היצר, כנגד הגאווה, כי הלחם תופח. נכון, תופח, גאווה, נכון? אז לכן יש פה עניין להוריד את הגאווה כדי להיכנע, כדי לקבל מרות, כדי לקבל מצוות. איך נקבל מצוות? אז צריך להיכנע, צריך להיות מוכנים לשמוע מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל זה לא מספיק להיכנע, אתם גם צריכים לקבל הוראות, כי מצוות, תורה, נכון? וזה מה שיעזור לכם, וזה מה שיחסן אתכם מפני כל מיני השפעות זרות שתהיינה במשך כל הדורות, כל הזמנים, בכל המקומות, איפה שתהיו, אם תשמרו על התורה, זה יעזור לכם הרבה. זה לא 100%, אבל זה יעזור לכם הרבה לחסן את הנשמה מפני הצטננות, נכון? נקרא לזה הצטננות מההשפעות הזרות, מחלאת, מכל המחלות, מכל הדברים הלא טובים והפסולים שישנם בחברה, שאין דרך להתגונן מהם, אלא אם כן אנחנו מחסנים את עצמם. נכון? אז התורה מחסנת את הגוף, את הנשמה של היהודים מפני לא הצטננות רגילה, זה צריך סוודר וצריך כל מיני דברים אחרים, אבל מפני מחלות החברה שישנם למיניהם בכל מיני רקומות, כל מיני תופעות, שאם יהודי לא ילמד תורה, לא יהיה לו שיעור, לא יהיה לו כיוון, אז הוא נהיה חלק מזה. הוא הולך לסרט כמו כל גוי, אבל הסרט הזה פורנוגרפי. אתה לא רואה שאנשים חולים, אתה לא רואה מה שהם עושים שם, אתה לא רואה מה שמושך אותם ומעניין אותם. הוא התרגל לזה. It's fun, מעניין, זה מה שהוליווד עושה. כן, אבל זה פסול, זה חולה, זה לא טוב. איך הוא ידע? הוא כבר לא, הוא כבר... יש אנשים שמרוב שהם חולים, הם לא יודעים שהם חולים, כי זה נדבק בהם. עד אדם לא יכול להגיד, זה לא יקרה לי. לכן החזן אמרו, אל תכניס את עצמך לניסיון. זה לא יקרה לי, אני אוכל להיות חזק. יש פיתויים, יש פיתויים. אחד הפיתויים זה שוחד. שוחד זה כסף, זה מאוד מפתה. והתורה מזהירה אותנו, כי זה אל תיקח שוחד, כי השוחד מעבר עיני חכמים, מסרב דין צדיקים, זה כסף. כסף זה מבריק, נכון? אדם נותן, בא לרב, נותן לו 25,000 דולר, כי יש לו, הוא יכול. מה, הוא לא ייקח את זה? הוא כבר יתחיל לתרץ את זה, לא, במקרה זה מותר לי, למה אני אעשה מצוות עם זה? הבנתם איך שהיצר שלא עובד?
הוא יעשה מצוות עם $25,000? זה לא פסול, זה לא שוחד, הוא יגיד. אני אעשה מצוות עם זה. הוא מטהר, מה שנקרא, לטהר את השרץ. לטהר את הממזר. הכסף מטהר ממזרים. שמעתם את הפתגם הזה? כן, ככסף. אז לכן ישנם כל מיני דברים בחברה שלצערנו אנשים בגלל זה מושפעים, ולכן יש הרבה בתים שנר, ויהודים גם דתיים, מתגרשים. למה? זה לא קרה לפני משנה, אבל היום פחות סבלנות, רואים מה שהולך ברחוב, יש אינטרנט, ישנם נשים שמאוד חשופות, יהודיות לצערנו. למה אני תקוע עם זאת? למה? יש פה משהו יותר יפה ומושך. וזה אסור לפי הדת. אישה צריכה להיות צנועה, נכון? היא שייכת רק לבעלה, לא לחברה שכולם יסתכלו עליה. וטבע האישה שהיא כן רוצה להיות. הלא זה הטבע שלה, אי אפשר, אין מה לעשות נגד הטבע. היא רוצה להיות יפה. ככה השם ברא אותה, שהיא רוצה להתאפר, היא רוצה תכשיטי. אם היא לא רוצה, היא לא בריאה. זה הטבע שלה. כן, אבל לבעלך, לא למישהו אחר. עכשיו יראו אותך, הרבניות. כן. מתגנדרות ועושים כל מיני דברים מקוסמים. כן, כן, תלוי. כן, תלוי איפה זה, כן. כן, כן. אם אני לוקח מגרמני. כן. מוזיקה. לא מדבר היטלר. כן. כן, כן, נכון, נכון, לא התכוונתי לתרבות, לא התכוונתי לתרבות, לא התכוונתי לתרבות, כי יש... אני הייתי לא תוצאה למה, אבל הוסיף עליה עוד דבר אחר. כן, אני לא התכוונתי לתרבות באופן כללי. אתה מדבר ואתה מתכוון. כן. על השפעות. רק על השפעות רעות. כן. אבל יש המון השפעות טובות. ישנם דברים טובים חיובים נקרא להם. זה היהדות האוס לארץ ישראל. כן. אחרת היינו אוכלים הידיים. כן. אם הביאו אותם. נכון, נכון, אין ספק. כן, לא התכוונתי נגד התרבות. דיברתי רק עם מה שדוד אמר, דברים לא טובים, שידועים ומקובלים אצל כולם כדברים שליליים, לא טובים, לא בריאים. אבל בוודאי שישנם דברים טובים. ויש ידע, ויש חוכמה, ויש תרבות בוודאי. כן. טוב, בוא נמשיך הלאה. כן. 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 השאלה של... כן, כן, אבל השאלה שלך מתבססת על מה שאתה שמעת בתקשורת. והתקשורת לא תמיד מדייקת. בכוונה לא מדייקת. כי יש להם אג'נדה. אם אתה בתור יהודי שקצת יותר קשור למסורת, מבין מעצמך, אני חושב, אתה מבין מעצמך שרבנים בדרך כלל אדמו"רים מקבלים תרומות. תרומות, נכון? למוסדות שלהם, ופדיון נפש, וצדקות. לא מדובר פה על ניצול, לא מדובר פה על איזה גורו שמנצל אנשים. אלא אם כן אתה לא יודע את הדברים האלה. אבל בדרך כלל הרבנים הגדולים, האדמו"רים, כך היה נהוג מכל הדורות, שהם היו מקבלים תרומות מאנשים. לא אשכנזים. כן, גם אשכנזים וגם ספרדים. יש לפעמים יוצאים מן הכלל נוכלים, בבות, שקוראים להם בבות. נכון, אני לא מכוון, אבל רובם יש להם מוסדות צדקה. והחילונים, או אלה שיש להם אג'נדה, ערב רב, מנסה תמיד להכפיש אותם ולמצוא איזה דבר ש... לא דיווחתם על זה. הבנתם? לצערנו יש פה מלחמה. בין אלה שלא אוהבים את התורה ולא אוהבים את הדרך הזאת. כן. רוצים להחפשים כל מיני. כל מיני דברים. כן, יש אנשים כאלה גם כן, שעושים יותר מדי הרבה רעש, ואסור לתת להם במה. לצערנו, נותנים להם במה. טוב, אז בואו רק נסיים, כן? כמה זמן לקחת שקיבלנו את התורה? 50 יום. אז זהו, 50 יום שאנחנו סופרים. זה עכשיו, ספירת העומר, כן. ספירת העומר, זה... לא, אז אני אסביר לכם. בספירת העומר, שסופרים כל יום. לא, לא, זה רק מנהג. זה נהפך למנהג במשך הזמן, מסיבה אחרת לגמרי. המצווה במקור, בתורה, לא שייך בכלל לזה שלא מסתפרים. זה שני דברים שונים. ואני אסביר את זה. ספירת העומר, כשלעצמו, מצווה מן התורה, היה להביא את קורבן העומר, שזה היה מהתבואה החדשה. מיד לאחר הפסח. ומאז שמביאים את הקורבן הזה, מותר לאכול מהתבואה החדשה. היה כזה קורבן, והקורבן הזה היה מסעורה. קורבן שתי לחם של חג השבועות, הוא הקורבן היחיד, שהוא גם חמץ, והוא גם חיטה. מה ההבדל בין פה זה חיטה ופה בהתחלה של העומר זה סעורה? סעורה זה מראה על מאכל של בהמה.
חיטה זה מאכל של בני. אז אנחנו, ברגע שיצאנו ממצרים, היינו בדרגה יותר נחותה, בהמית יותר, והתעלינו. יום-יום, מתארים, יוצאים מהתומה של מצרים, עד קבלת התורה. אז הקדוש ברוך הוא רוצה, בספירה הזאת שאנחנו סופרים, כאילו אנחנו, מה זה ספירה? אני רוצה לצאת מהמצב שאני נמצא בו, ורוצה להגיע למצב היותר טוב. כמו אישה נידה שסופרת, שיבה נקי, היא רוצה להתאהב, להיות עם בעלה, לא להיות מאה. כן, נכון. כן. אבל העיקר הרעיון פה זה שהיהודי פה עולה, הוא עולה בדרגה. הוא יוצא ממצרים מתוך עבד של החומר, עבד של פרעה, והוא לא מפסיק להיות עבד. החיים זה לא הפקרות, תעשה מה שאתה תהיה היפי. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, חייב שיהיה לך משמעת, שתעבוד. ואנחנו נדבר על זה היום בפרקי אבות, למה זה חשוב לעבוד. אבל תעבוד את הבוס הנכון. תעבוד עבור הדברים הנכונים, נכון? שיהיה לך את הכיוון הנכון. ואל תהיה כמו בהמה, אתה אדם, לא בהמה. נכון? אז אנחנו מתעלים ויוצאים. יציאת מצרים, היציאה האמיתית זה לצאת מהטומאה, מהתרבות המצרית, נכון? ומתעלים ומקבלים תורה שזה תרבות שלנו. וסופרים כי אנחנו מצפים להגיע לשיא, לפסגה. כמו שאנחנו מחכים למשיח. מצפים שהוא יבוא. נכון? אותו דבר. אז סופרים, הספירה היא חשובה כי היא מראה שאנחנו רוצים את הדבר הזה ולא רוצים להיות תקועים במצב הקודם. זה בקיצור. עכשיו, מה קרה בימים האלה אחרי חורבן בית שני? אחרי חורבן בית שני היה אדם חשוב מאוד שקראו לו רבי עקיבא. והיו לו 24,000 תלמידים שמתו במגפה. בתקופה הזאת של העומר, בערך, יש כאלה שאומרים קודם, קצת יותר מאוחר, לכן יש מנהגים שונים מתי להתחיל את המקצת אבל שעושים. יש מקצת אבל. מה המקצת אבל? שלושה דברים בעיקר. אין חתונות, אין מוזיקה, ולא מסתפרים. אלא אם כן יש לו מישהו, דבר דחוף מאוד שהוא חייב להסתפר. זה לא כמו תשעה באב, מבחינת האבל וההלכות, אבל יש בו מקצת אבל, כך כתוב עליך, מקצת אבל, כדי להזדהות עם זה שמתו 24,000 תלמידים, זה לא 1-2. אז נשכח מאיתנו הרבה תורה, הלך מאיתנו הרבה תורה, 24,000. כן. ולמה זה קרה? מפני שנאת חינם, שלא נהגו כבוד זה בזה, זלזלו אחד בשני, לא אכפת להם אחד מהשני. ככל שאדם יותר גדול ויש לו נשמה יותר גבוהה, הם יותר מקפידים עליו. נכון? וזה בעקבות חורבן בית שני, שנחרב בגלל שנאת חינם. אומר הקדוש ברוך הוא, רק רגע, רק אתמול נחרב לכם הבית בגלל הדבר הזה. ואתם שאמורים להמשיך עם הכתר של התורה, צריכים להוות דוגמה. אז איך זה שאתם לא אכפת לכם אחד מהשני מזלזלים, או לא מכבדים, או שמחלוקת? שנאת חינם הכוונה לא שנאה אמיתית, אלא אין כבוד, יש זלזול, נכון? אי אכפתיות. אז לכן, מה דרש רבי עקיבא? אני טוען שהוא דרש את זה לאחר שקרה המקרה הזה. מה הוא דרש? ואהבת לרעך כמוך. זה כלל גדול בתורה. מה פתאום הוא? אז אני חושב שהוא אמר את זה מיד לאחר שקרה את הדבר הזה. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. כמה שתלמד, אל תשכח את הכלל הזה החשוב, שיש עניין של דיבוק חברים, של כבוד הדדי, לא רק אישה, אלא גם כבין בני אדם, שזה דבר חשוב מאוד, ולכן דרך ארץ קדמה לתורה, מידות טובות. הוא בעצמו לא, אבל הוא נפגע כי התלמידים שלו מתו. אז זו מכה גדולה מאוד בהיסטוריה שלנו, זו טרגדיה, וכדי שלא נשכח את זה, ונראה לתקן את זה, לכן יש לנו את המנהגים היום. מה זה מנהג היום, דבר שקרה לפני 1800 שנה? כי הדבר עדיין נמצא, קיים. זה דבר שאנחנו צריכים להבין. אם לא, אנחנו לא סתם, זה לא סתם מנהג. תעשה משהו, בגלל שקרה משהו, לא, מה שקרה אז עדיין ישנו לצערנו. לכן אנחנו צריכים לתקן את זה ולהיזהר מזה. כשמתאבלים ומדברים על זה, אנחנו מקווה שלא נקשל בזה בשנאת חינם, אלא הפוך. נעשה מה שנוכל, לדון לחב זכות, לכבד את הזולת, גם אם הוא שונה מאיתנו, גם אם הוא מתלבש בצורה אחרת ומדבר אחרת ושייך לידה אחרת וכדומה, הבנתם? שלא יהיה שנאת חינם, כי בזה תלוי הגאולה. ל"ג בעומר זה אזכרה של רבי שמעון בן יוחאי, כי אומרים שבאותו יום הפסיקו למות. הפסיקו למות. יש כאלה שאומרים שמיד לאחר מכן זה המשיכו, כמה למות, ויש אומרים שזה לגמרי נעצר.
וזה גם הזכרה של רבי שמעון בן יוחאי, שבגללו, בגלל הבן שלו, התורה המשיכה. אז לכן יש מנהג שבאותו יום עושים חגיגה במירון, ויש כאלה שמפסיקים ומסתפרים אז, כן, אז זה exception, היום הזה. כן, אבל הספרדים נוהגים מיד לאחר, בלילה. זה תמיד, מתי שיוצא. כן, אז הבנתם, אז בואו נמשיך הלאה עם פרקי אבות. אז לכן החשיבות של ימי העומר זה לא רק העניין של האבל. כמובן, אנחנו מתאבלים על מה שקרה, כי זה דבר חשוב מאוד להבין מה שקרה, אבל הרעיון העיקרי זה מה שכתוב בתורה, שאנחנו מתכוננים לחג השבועות. אנחנו סופרים עד לכדי קבלת התורה, כי זה דבר חשוב לנו. אנחנו רוצים לצאת מזה, לעלות בדרגה, להגיע לפסגה, ובעזרת השם, לקבל את התורה. כן. טוב, אז זה בקיצור. ברוך אתה, אדוני, אנחנו שהכל נהיה בדברו. טוב, פרקי אבות. אנחנו ממשיכים בפרק א', שמעיה ואבטליון קיבלו מהם. מדובר פה בדור עוד לפני חורבן הבית, למעשה דורות לפני התנאים. הזוג הזה אומר, הזוג הזה שהמשיך עם המסור, שמעיה ואבטליון קיבלו מהם, שמעיה אומר, אהוב את המלאכה, ושנה את הרבנות, ואל תתוודע לרשות. זה שמעיה, אמר לנו פה שלושה דברים. אז קודם כל דיבר על המלאכה, אהוב את המלאכה. מה הכוונה? הגעת עכשיו מרוסיה, אתה אינג'ינר, ואין עבודה, קח מה שיש. אל תגיד, אני אינג'ינר, אני אשאר בבית עד שאני אקבל מה שאני רוצה. לא, אתה אדוני, אתה צריך לפרנס את המשפחה, את הילדים שלך, נכון? זה כבודו של האדם שיהיה עסוק במלאכת כפיים, לא, ואם אין מה שאתה רוצה, אז תעשה משהו אחר. למה? כי אהוב את המלאכה, חשוב שתתרום לחברה. גם אם זה לא בדיוק מה שחשבת, גם אם זה לא בדיוק מה שלמדת, זה מה שיש, צריך להביא פרנסה, ואם זה לא לפי הכבוד שלך, אין ברירה, זה מה שצריך לעשות לגע. ולכן אמרו חכמנו, גם אם מדובר בעבודה שפלה, נחותה, פשוט נבלת בשוק הכתוב, ואל תאמר גברה רבה אני, פשוט נבלת בשוק הכוונה, זה שתמכור נבלות, נבלות פה הכוונה לעור של הבהמה. הייץ, זה מסריח, זה אולי לא רווחים גדולים מאוד. אם זה מה שאתה צריך לעשות, פשוט נבלת בשוקה, בשוקה ברחוב, ואל תאמר גברה רבה, אני אדם מכובד וחשוב, זה לא מתאים לי, אין דבר כזה. אתם יודעים, אני לא ידעתי את זה, אני קראתי באיזה ספר, שהיו יהודים חשובים שכשהגיעו לארץ, לא הייתה להם עבודה. הסכימו לטטא ברחוב. אתם זוכרים את זה? כן. כן? גם זה משלם. הוא רופא, הוא מטטא רחובות. כן. יכול להיות שכן. כן, לא בוחלים משום עבודה. הלוואי שהיה כל אחד חושב ככה. מסיבה אחרת, בוא נמשיך על הקיר. מסיבה אחרת חשוב שאדם יעבוד. לא משנה באיזה עבודה, כמובן עבודה שמותר לו לעבודה, כדי שלא יגנוב. אם האדם אין לו עבודה, אז הוא עלול לגנוב. אני לא מה יעשה, הוא צריך לאכול, נכון? יש בילים, יש חשבונות. אז לכן, על ידי שהאדם מתפרנס בכבוד ויש לו מה שיש לו, מה שמגיע לו, אז הוא גם לא יגנוב. ומתי יש לו זמן? בערב, קצת בבוקר לפני שהוא יוצא לעבודה, אין לו הרבה. אני חשבתי, כן. רוב החרדים, העבודה שלהם היא... בגלל זה הם עולה לממשלה. נכון. ישנם יהודים שהתרגלו לדרך הזאת בגלל המצב המיוחד מאוד, הייחודי שנוצר בארץ. זה מצב שלא היה אף פעם דבר כזה. היהודי תמיד, אפילו חכמים גדולים התפרנסו, רב אחד היה סנדלר, רב השני היה נגר. תסתכל בגמרא. יש פה, אני מסכים איתך, שנוצר פה מצב משונה, ודבר שהוא לא הכי בריא, נכון? אבל מצד שני גם צריך להבין שיש חלק מהם שמאוד מתאימים ללימוד וללמד, ונקווה שימצאו איזה דרך לסנן את אלה שלא כל כך מתאימים ללימוד במשך הרבה שנים. ללמוד תמיד זה טוב לשנה, שנתיים. ולסנן את זה ולא לתת להם את העול אולי של הצבא ולתת להם שירות לאומי,
לכן היום התחילו קצת לדבר, וגם כן, אם שמת לב, ישנם גם כן חיילים חרדים בצבא. לאט לאט אני מרגיש שמתחיל לחול שינוי, אבל יש פה מצב שנוצר, כי לא היה פה סדר. הגיעו פה כמה חבר'ה מפולין, בן גוריון וכדומה, עם דעות בולשוויקים, נכון? ואימצו כל מיני חוקים טורקים ואנגלים ועשו פה סמטוחה. כן, צ'ולנט, אין פה, ארץ ישראל אין לה פה מדיניות וחוקה משלה שמבוססת על... כן, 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 אז נוצר פה בכל מיני עדות, כל מיני רעיונות, כל מיני דברים, מלחמות באמצע, הבנת? אז נוצר, ואין פה זמן לחשוב רגוע איך באמת לתכנן את זה, שיהיה באמת לימוד תורה, כי זה חשוב מאוד, שמי שבאמת תורתו אומנותו, שישב ולמד, ומי שבאמת לא כל כך מתאים, נכון? אז נעודד אותו שישב שעה, שעתיים, או שלוש, ושיפרנס את בני ביתו, למה לא? נלמד אותו מקצוע, והיום יש הרבה מקצועות של מחשבים וכל מיני דברים שלא היו פעם גם כן, שכל אחד יכול ללמוד, נכון? בקלות, נכון? הבנת? יש פה מצב. אבל חז"ל אמרו לנו, מספיק אם נסתכל בחז"ל, שאהוב את המלאכה, שזה דבר בריא, וחוץ מזה שלא תגנוב, אנחנו הגענו לנקודה השלישית, שזה מה שאתה אמר, דוד, שהבן אדם לא יהיה תלוי באחרים. זאת לא הרגשה טובה להיות תלוי, בין אם זה ממשלה, בין אם זה מישהו אחר, בין אם זה אפילו הורים. הבן לא רוצה להיות תלוי, הבן נורמלי לא רוצה להיות תלוי בהורים שלו, ידאגו לו, יפדוס. יש כאלה שלא אכפת להם, לוקחים מאבא, ושאבא ימשיך לתת, אם הוא לא נותן, יש להם טענות. זה לא ילד נורמלי. בן נורמלי שיש לו כבוד עצמי, הוא לא רוצה, אבא, מספיק, תודה, I want to stand on my own two feet, נכון? אני חושב שילד נורמלי ככה הוא חושב. יפה לקבל מתנות? כן. זה כן, מתנות, עזרה. מה זה? היום. לא, זה מה שאמרתי לך, יש כל מיני דברים בחברה, ברחוב. היום חוזרים בבית, יודע רב, לגבות. נכון, בדיוק, אתה צודק 100%, כי זה בחינוך שהוא קיבל בבית. כן, נכון. כי יש ילדים נורמליים שמתביישים אפילו לגבות. זה תלוי בחינוך, נכון. אז לכן, לא טוב להיות תלוי באחרים, טוב לעבוד, טוב להיות עסוק. כי מי שלא עסוק, אומרים לנו חז"ל, הבטלה מביאה לידי שעמום. והשעמום היא עבירה. אז מה עושים היום? פרוזאק. כל מיני דברים בשביל דיכאון וסמים, בדיוק, סמים. הלוא זה לא פותר את הבעיה, זה רק מחמיר, ויש פה השלכות בכלל אחרות לגמרי. אבל חז"ל אמרו לנו, הבטלה היא לא טובה. סיפרתי לכם פעם סיפור, הייתה איזו אישה אחת, שכתבה מכתב לעורך העיתון. אולי תעזור לי, יש לי בעיה, בעלי נוחר, ואני לא מסוגלת לישון. בעלי טוב, מה שאני מבקש ממנו נותן לי, ואני באמת לא צריכה לעבוד. יש לי עוזרת בית, עושה לי את הכניסה, עוזרת לי בפישולים. אז בלי אין הרע, ברוך השם, אני מאושרת, אבל אולי תעזור לי מהבעיה הזאת, איך מתגברים על זה? אז הוא כתב לה בחזרה, גברת, תפטרי את העוזרת, תתחיל לעבוד, היא כל כך עייפה, לא תשמעי בכלל את בעלי, שום נוחר. כן, כן. זה רעיון טוב, לא רעיון טוב. כן, בטח. היא לא עושה כלום, היא לא עושה כלום. כל היום, כן. כל הכבוד, יפה, באמת, יפה מבעלת. כן. זה קורה לכולנו, בצערם. זה קורה לכולנו. כן. כן. האדם נברא לתרום לאנושות. הוא נברא לתרום. לא לעבוד, לא לשבת בבית, לא לעשות מחיבוק ידיים, לא עושה כלום, לא רוצה פנסיה. אני זוכר כשעבדתי בקאונטי, אז הרבה דיברו, על מה הם מדברים? מדברים על ה-retirement. מה תעשה כשאתה תצא ל-retirement? I'm going to go around the world. מה תעשה אחרי שגמרת את around the world? עוד הפעם, around the world. היו כאלה שיצאו לפנסיה וחזו, מה אתה עושה פה? I can't take it at home עם אשתי. כן, עם אשתי, משגעת אותי. באמת, באמת, לא אחד, שתיים, הרבה אמרו לי אותו דבר, הם לא מסוגלים להיות בבית. יש כאלה שהפסיקו לעבוד ותוך שנה, שנתיים הלכו. הלכו? זהו, נגמר. זהו, כן, כן. אין דבר כזה להפסיק לעבוד. כל זמן ש... אני שמעתי אפילו שיש רופאים, רופאים, כל זמן שהם מסוגלים לעבוד, הם מתנדבים, עושים קצת עבודה. יפה מאוד. מותר לאדם כמובן לעבוד פחות, אבל תמיד שיהיה עסוק. תמיד, keep busy, keep busy. עם משהו,
כי אדם נברא לתרום לאנושות. עכשיו, למה כתוב פה אהוב? אהוב את המלאכה. מה זה לאהוב? אדם שלא אוהב את מה שהוא עושה, הוא לא יצליח בזה. אין לו חשק לקום בבוקר. גם אם הוא הולך לעבודה, רוצים שהוא יעבוד כל המרץ. אבל יש הרבה כאלה שהם לא מתלהבים לאותה עבודה שיש להם. נכון. אדם צריך להבין שזה מה שיש. תעשה, do your best. אהוב את המלאכה, כי זה דבר, תגיד תודה רבה שיש את זה. אז אהוב את המלאכה. מה זה הוא שנא את הרבנות? שנא את הרבנות? אין פה הכוונה של הרבנות בארץ, למרות שאולי זה גם נכון. כן. שנא את הרבנות. מה הכוונה פה? הרבנות, פה הכוונה, אין הכוונה פה להיות רב. הכוונה פה זה ההתנשאות. ההתנשאות, יש אנשים שרוצים את התפקיד הכי בכיר. ואז יש להם את הבעיה של abuse of power. Abuse of power. הם מנצלים את המעמד שלהם, מנצלים את הפקידים שלהם. כן. אז אהוב את המלאכה. עדיף שתהיה אתה עובד במלאכה. זה עדיף על זה שתהיה ברבנות. כוונה שאתה מעל אחרים ואתה אומר לאחרים מה לעשות. שנא את הרבנות, זאת אומרת, תתרחק. צריך גם רבנים, צריך גם דיינים. אבל אל תעדיף את זה בגלל התפקיד, בגלל המשכורת. הבנתם? בגלל התואר, הוא שנא את הרבנות, הכוונה פה על השלטון, על השליטה, על ההתנשאות על אחרים. לא, לא, אהוב את המלאכה. לכן אהוב את המלאכה של הרבנות. זה כן, שאתה עוזר, שאתה עובד עבודה ציבורית, ואתה עוזר לאנשים. זה כן, את העבודה, את המלאכה של הרבנות, כן, אבל לא את התואר, לא את ההתנשאות. נכון? זה לא טוב. ולמה לא? תדעו לכם שכל מה שנוגע לתפקידים בכירים, לא, לא, לא. הסינונים של זה, בעברית אומרים סינונים, אומרים המילים נרדפות. יש מילים נרדפות. אז המילה נרדפת, המילה, המושג הדומה לרבנות פה זה פוליטיקס. ככל שאדם מקבל משרה גבוהה, יש פה בעיות למיניהם. כל מיני בעיות של הנאה יקנו בך. ואתה מעורר כל מיני, ואתה מעורר חשד נגדך, נכון? ויש להם כל מיני פיתויים, בגלל שהגעת למעמד כזה, אז אתה, או, כן? ולמה כל כך הרבה פוליטיקאים בארץ, וגם באמריקה ובכל מקום, יש להם בעיות עם המזכירה, נכון? וכדומה. כי ברגע שהם הגיעו למעמד כזה, הם חושבים, מותר לו, מותר, הבנתם? אז לכן, להתרחק מהדברים האלה. אם באמת מגיע לך, אם באמת רוצים אותך, טוב, וגם אז תיזהר, אתה עובד ציבורי. זה לא התפקיד, לא התואר מה שחשוב פה. כן. אל תתוודה ואל תתוודה לרשות. מה זה אל תתוודה לרשות? אל תהיה פלס, באנגלית אומרים פל, ידיד, אל סחבק. עם הרשות, הרשויות הכוונה הפוליטיקאים. אל תתוודה להם, אל תנסה להתחבר להם. למה? כי הם מנצלים אותך. הם מבטיחים לך ברגע שאני אבחר. You're going to be the second one in command, נכון? אתה תהיה על ידי, צמוד, נהג, הקומה, כן? כלם פאדי שוכחים ממך אחר כך. הם ישתמשו בך, ינצלו אותך, אז אל תתוודע לרשות, אל תחשוב שיהיה לך מזה גרויסה גליקן, אומרים ביידיש. כן, זאת אומרת, שיהיה לך כל מיני דברים שיבטיחו לך. לא, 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 לא. אל תתוודע, לא כדאי לך. כי הם מתכוונים להנאתם. חוץ מזה, ככל שאדם עולה ומתקרב לרשויות, הדת אצלו נחלש. כך, זה דבר ידוע, כי הוא לאט לאט מרגיש שהוא סומך עליהם ולא סומך עליו, על השם. הבנתם? הוא סומך עליהם. הוא מחפש, מחניף, עושה כל מיני דברים נגד דתו. אז לכן זה בעייתי. מי שמעורב בפוליטיקה זה בעייתי. זה לא כל, זה קשה מאוד. כן. אני הולך, הייתי בכיר, מאוד בכיר. כן, אתה עדיין בכיר. והרבה ממה שאתה אומר, כולל המזכירות. כולל המזכירות? כולל המזכירות. תספר לנו. אבל אתה חייב לדעת. זה דו צדדי. כן. אוקיי? כי הן בדרך כלל לבחורות צעירותות, להתאהב בבוסים שלהם, שהן ברמה גבוהה, היגוע. נכון, יש בזה, כן. לא לדבר על ביתוער. כן. אבל אני פתעתי את החייה מאוד פתוח. כן. לקחתי תמונה גדולה שלי. וקניתי במשרד שלי. טוב מאוד, עשית בשכל, כן. כן. עכשיו, אבל בקשר להיות דתי או פחות דתי, אני אסביר לך, בארצות שלא קומוניסטיות, כדי להגיע לדרגה גבוהה,
הבוס הוא הבן אדם שעובד והכי הרבה שעות. בן אדם דתי שחייב ביום שישי לעזוב לפני רדת השבת. נכון. ולא עובד ביום. כן. ויש כל מיני חיודים. נכון. וזה ושחרי לב. הוא לא יכול להחליט את השישי בשבוע. בסדר. אבל להגיע לדרגה שלי. כן. על מה ש... אוקיי, זה נכון. אבל זה לא, זה לא בדיוק דבר, רק במילה נרדף, נרדף כן. אחרי השני. כן. אוקיי? אבל זה נכון שאני בכל הקריירה שלי, שלא הייתה קצרה דרך אגב, אני לא פגעתי אף פעם יהודי, דתי, חרדי, שהיה בדרגה בכלל. כן, אין הרבה כאלה. כן, כן. רק אם יש להם את החברה משלהם, כי קודם כל הם לא מחפשים איזה דבר ראשון. דבר שני, זה לא המזל שלהם. מבין? זה הכל, אמרתי לך את זה הרבה פעמים, שדרגה, מזכורת או הכנסה, או מה שתקרא לזה, זה קשור למזל של הבן אדם. אם הבן אדם הזה יש לו מזל מצוין, גם אם הוא יעבוד כמה שעות ורוצים אותו, הוא יגיע למעמד בכיר. תבין, אבל אם מהשמיים אומרים, זה לא מתאים לו, זה לא כדאי לו, כי זה יחליש אותו בקשר שלו לדעת, אנחנו לא ניתן לו את זה, אנחנו נכניס לראש של הגוי, נכון? שלא ייקח אותו, שיקח מישהו אחר, כי מהשמיים שומרים עלינו גם כן, מבין? אז לכן, יש פה כל מיני חשבונות מדוע הדתי לא באמת, לא יחפש וגם לא יקבל תמיד את המעמד הבכיר הזה. רופאים למשל, ישנם רופאים דתיים שהם יודעים מראש, בגלל שהם החליטו להיות רופאים, הם צריכים לפעמים לעבוד בשבתות, אין להם ברירה. אבל יש להם היתר, יש להם היתר כמובן, על פי ההלכה, שפיקוח נפש וכדומה, כל מיני עניינים כאלה, אבל יש כאלה שלא רוצים להיות רופאים, בגלל שלא רוצים. רוצים הם רוצים קודם כל לחיות עם המשפחה שלהם, שבת נורמלי, not to be, שיקראו להם באמצע הלילה. אתם יודעים שהרבה רופאי לב מתגרשים? כן, כן, זה לא חיים. אז לכן הם בכוונה לא מחפשים את זה. להם יש את האחיות שעולה. טוב, אז אבטליון אומר, אבטליון אומר, חכמים, יזהרו בדבריכם, יזהרו בדבריכם, שמא תחובו חובת גלות ותגלו למקום מים הרעים. אבטליון פה מדגיש נקודה אחרת לגמרי, שישנם תמיד בחברה, בשיעורים, כל מיני אנשים שיפרשו, עלולים לפרש את מה שהם שומעים בצורה לא נכונה. מה שנקרא באנגלית misunderstanding או אי-הבנות, זה דבר שקורה כל הזמן. אז לכם חכמים שהם המורים את ההלכה והם מלמדים את העם, אז הם חייבים להיות מאוד זהירים שמה תחובו חובת גלות. אולי יקרה פעם שאתם תצטרכו ללכת, לצאת לגלות, למקום שאין לכם את כל, את כל הקהילה וה-infrastructure, נקרא לזה, התשתית. שפר וחכמים, זה נקרא, זה גולות, וזה מקום של מים הרעים. מים הרעים זה כינוי למקום שאנשים לא טובים, רשעים, פורקי עול, שמה תחובו חובת גלות, ואתם, יצא לכם להיות במקומות כאלה, ואם אתם תגידו דבר שלא יבינו נכון, וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו, כי אתם אחראים על מה שאתם אומרים, אם הם עושים טעות, והם לא הבינו נכון, ונמצא שם שמיים מתחלל. אז פה אבטליון כבר מתריע על זה, עד כמה החכמים צריכים להיזהר בדבריהם, כמו שכתוב קודם, שיש עניין לחקור את העדים, ולהיות זהיר בדבריך, כשמדובר על עדות, אז גם כפה כשמדובר על ללמד את ההלכה, או ללמד השקפה, צריך מאוד להיות זהיר, שלא יבינו לא נכון, שלא יעשו טעות, כי יש תמיד אנשים שיפרשו אחרת, יבינו אחרת, ולכן צריך להיות מוכן לדבר כזה, שבמקרה במיוחד שנמצאים במקום לא טוב, אנשים לא טובים, שהחכמים, אלה שיש להם את האחריות הזאת להעביר הלאה את המסור ללמד, שיזהרו אקסטרה במה שהם אומרים, כדי שלא חס ושלום ילמדו לא נכון. ואז התלמידים ימותו, כי הם חטאו, ונמצא שם שמיים מתחלל, זה דבר שגורם להרס בדת, לצערנו. שזה נחלש. אז לכן, כל מי שהוא מורה, כל מי שהוא רב, צריך להיות extra careful. אני קראתי לא מזמן מאמר של אישה שמתלוננת, שהיה איזה מורה שהתייחס ממש לא יפה לה. והבן שלה עזב, אתה רוצה לדעת מדעת, לא, הוא כועס עליו. כי הוא באמת, ומי שקורא באמת, אבל חשוב לנו תמיד לזכור, שאנחנו קוראים צד אחד. זה תמיד. זה נבין, צריך מאוד להיזהר וצריך לשמוע מה שהמורה באמת. אבל אם זה נכון מה שהיא מתארת, מה שהוא עשה לבן שלה, אז באמת, המורה הזה ילך לגיהנום על מה שהוא עשה. כן, טוב, כמובן, הבנתם? אז לכן,
זה מה שהוא מתכוון פה, מאוד מאוד צריך להיזהר במה שאומרים. ואין פה כוונה רק, דרך אגב, רק למורים ורק לחכמים, גם אבא ואמא צריך מאוד להיזהר. הילד עשה משהו לא בסדר, יש כאלה שאומרים לו, אל תחזור. זורקים אותו לרחוב, כמו כלב. אסור לעשות דבר כזה. ואם כן רוצים להניש אותו, צריך תמיד להשכיל אותו. הדלת תמיד פתוחה, מתי שאתה לחזור. כתוב אצלנו, שמאל דוחה, בימין מקרבת. אם אתה דוחה, תעשה את זה ביד שמאל, ביד החלשה, ותמיד תקרב ביד ימין, תחבק אותו. שיראה את שני הדברים, לא רק את... כן, נכון. הבנתם? אז צריך מאוד מאוד להיזהר כשמשפיעים, שמלמדים, שזה יהיה, שהדברים, שיבינו את הדברים נכון. הלאה. משנה השלישית, בזה נסיים, משנה חשובה מאוד מאוד, הלל ושמי קיבלו מהם. זה הדור הבא. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון. תמיד תשתדל ללכת בעקבות התלמידים של אהרון, זאת אומרת, מה שאהרון לימד, ומה הוא באמת לימד, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. כן, כן, זאת אומרת, הדרך שלו בחיים, מה שנקרא אסכולה, נכון? דרך מה שהוא לימד, הפילוסופיה שלו, דרך החיים שלו, מה שהוא הדגיש, זה להיות easy going עם כולם, מקובל על כולם, גמיש, מנסה לעשות, להשכין שלום בין אחרים. זה הכי, בשבילו זה היה הדבר, בין הדברים החשובים ביותר. עכשיו, מה הקשר פה? ישתכן שיש פה קשר, דיברנו, הזכרנו פה מים הרעים, הזכרנו אנשים לא טובים. לפעמים אדם נמצא בין אנשים כאלה. גם עליהם תמיד אפשר להשפיע. אולי סיפרתי לכם פעם היה סיפור, סיפרתי לכם סיפור אולי עם רב, שהוא סיפר לי בתל אביב, שכל שבת, כשהוא היה הולך לבית כנסת, בדרך לבית כנסת הוא היה פוגש תמיד אחד, שמה שעשה אותו בוקר, בשבת בבוקר, רחץ את המכונית שלו. משום מה, רק בשבת על הבוקר. זה מה שהוא עשה. שטף את המכונית. יש כאלה שאכפת להם מאוד איך המכונית נראית, סבון ושמפו וואקס ודומה, שקיעים זמן, דיטל, נכון? אז הרב הזה תמיד היה רואה אותו, והיה אומר לו שלום. הוא לא ענה לו. 10 שנים, 10 שנים, כמעט כל שבת עובר, שבת שלום. כנראה כבר החליף מאוד. כנראה... לא, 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 הוא היה מצידו, הוא עושה את הדבר נכון. רואה בן אדם, הוא אומר לו, היי, how you doing? אפילו גוי כתוב, נכון? אוהב שלום, רודף שלום, נשמע, מה שלומך, וזה שבת, אז הוא אמר לו שבת שלום. אחרי 10 שנים, היהודי הזה החילוני ניגש אליו. כבוד הרב, קודם כל, שבת שלום. כל הכבוד לך, אני ממש, ממש מתפלח, אתה באמת, שבת שבת, שבוע שבוע, שנים, 10 שנים, שאתה אומר לי, שבת שלום, ואתה בכבוד, ואני לא עונה לך ואתה ממשיך. איך זה? ומה זה? תגיד לי איפה אתה ואיפה אתה הולך? והתחילה שיחה ביניהם. ולאט לאט הרב הזמין לו לבית כנסת, הזמין לו הביתה, עד שהבן אדם הזה הפך להיות קצת יותר. הבנתם? מזה שהוא כיבד אותו. סך הכל אמר לו משפט קצר, שבת שלום. התייחס אליו בכבוד. וזה מה שזה, כן. 10 שנים, זה לקח 10 שנים. אבל בסוף זה עשה את שלו. כן. כן. פרקי אבות, כן. 2000 שנה. כן, אבל זאת אומרת, זה נאמר, אתה מכוון לחיבור עצמו, 1800, 1750 שנה, שכתבו את זה, שכתבו את הדברים, הדברים נאמרו לפני 2000 שנה, בערך קרוב, קצת יותר, קצת פחות, נכון? אבל רב יהודה הנשיא שכתב את רוב המשניות, 1750, אחרי החורבן, כן. כן, כן, הוא היה בארץ ישראל. אז פה ייתכן שיש פה קצת קשר למשנה הקודמת, שישנם לפעמים מים רעים, חברה לא טובה, חברה חולה דיבר, ולכן אפשר גם להשפיע עליהם. הלל אומר, וזו היה הדרך של הלל, הוא היה אדם רך, אדם נעים, תהיה תמיד מתלמידיו של אהרון, יותר טוב, יותר בריא, ולכן הוא מתאר פה, הוא מתאר פה כל מיני עניינים חשוב שבאמת אהרון דגל בהם, וזה העניין של שלום. עכשיו בואו תבינו מי זה היה הלל הזה. הלל הזה היה ידוע כאחד שלא כועס. אדם עם הרבה סבלנות, אדם שמוכן לשמוע אותך ולעזור לך וכדומה. באמת היה, הוא בעצמו היה אדם כזה. היו פעם שני יהודים התחרו ביניהם. אחד אמר לשני, אני מתחרה איתך שאני יכול להרגיז אותו. עד כדי כך הוא היה אדם ש...
אני יכול להרגיז, כן, אני מתחרה איתך 400 זוז, סכום כסף גדול. אז מה הוא עשה? הוא הלך אליו ערב שבת, 5 דקות לפני כניסת השבת. זה הזמן הכי קשה לבוא ולשאול שאלה, כי הבן אדם הזה, אם לא במקלחת, הוא בדקה האחרונה, הוא... יום שישי, אתם יודעים, לפני כניסת שבת, זה זמן שעלול להיות מחלוקת בבת. ריב, צריך מאוד להיזהר, כי אנשים בלחץ, נכון? מתוחים. אז הוא דווקא בחר, דווקא בדקה ה-90, ניגש אל הלל, אז הלל שואל שאלה, אני צריך לענות לו, אולי יש לו איזו שאלה חשובה. יש לי שאלה, יא אבני, תפדל, תשב, מה השאלה החשובה שלך? מדוע הרגליים של אפריקאים מנופחות? כן, כך הוא שאל. מדוע, כן, כך הוא שואל אותו, זו שאלה. שאל אותו 2 או 3 שאלות כאלה משונות, שאלות טיפשיות. מדוע הרגליים של האפריקאים רחבות כאלה, נופחות כאלה? זה מה שהוא אמר לו, כי הם הולכים בחום בלי נעליים. אוקיי, זהו זה, חזר, זהו זה, הלך אמר תודה רבה. חזר אחר כך עם עוד שאלה, כבר שכחתי עכשיו, את השאלה השנייה, שאלה דומה לזה, שאלה דומה לזה, כן. ענה לו בסבלנות, עוד הפעם שאלה, הוא לא כועס, שאלות טיפשיות, ברגע, לפני כניסת השבת, כל אחד אחר היה כועס, או לא היה מרים בכלל, או לא היה בכלל מתייחס, לא היה פותח לו את הדלת, נכון? סבלנות. דיבר איתו יפה בעדינות. אז אחרי כל השאלות אומר לו היהודי הזה, שלא ירבו כמוך בישראל. כללה כזאת, שלא ירבו כמוך. אומר, לא, גם זה לא יצבן אותו. אומר, מה קרה לך? חס ושלום, מה יש? מה קרה לך? מה עשיתי לך? לא, אתה גרמת לי להפסיד $400. כן? איך קראת? כן, כי אני אמרתי שאני ארגיז אותך ואתה לא כעסת. אומר שתפסיד $2,000 ואף פעם חז ושלום שאני אחד. לא אכפת לי שתפסיד הרבה כסף. חז ושלום שאני אחד. אז זה היה הלל. זה היה הלל, שאומר לנו את מה שאומר לנו. כן. אז אהרון, מה עשה אהרון? אהרון... אף פעם לא יודע, האמת סגורה. הלל לא הוציא את זה. אז אהרון היה אוהב שלום לעצמו. הוא היה אוהב שלום לעצמו, כלומר, אם זה היה שייך לו... הוא היה מוותר, הוא היה יושב לעצמו, וגם רודף שלום, להשכים בין אחרים, גם אם זה לא שייך לו. כפי שמתואר במדרש, מה עשה אהרון עם יריבים? ראובן ושמעון, רבו. לא, אחד לא מדבר עם השני. מה עשה? ניגש לראובן, ראובן. אתה יודע, פגשתי את שמעון היום, והוא כל כך מצטער על התקרית, מה שהיה ביניכם, והוא באמת מתבייש להגיד לך שהוא מצטער על זה, ובאמת לא נעים לו, והוא כל כך כואב לו, כי הייתם חברים. כן, אני אומר לך, הוא היה ניגש לשום שימו, אתה יודע, היום ראית ראובן, וראובן הזה באמת כל כך מצטער, כל כך כואב לו הלב. הייתם פעם חברים, באמת? כן, והוא פשוט מתבייש, לא יודע איך להגיד לך. אז ברגע ששניהם היו רואים אחד את השני ברחוב, היו מתחתקים. אז הוא גרם לכך, הוא הביא את זה. זה נקרא רודף שלום. מותר, ומותר לעשות את זה כך. כאמת, מה זה? זה הכל שטויות, מה שאתה... כשרון נפטע מכהן, כן. נכון, בכה, דווקא עליו בכו יותר ממה שמשה, כי הוא היה מעורב איתם יותר, כן? כן, אז הדבר הזה לא רק חשוב בין שכנים, הדבר הזה לא רק חשוב בין שכנים, בין חברים, זה גם בין איש לאישה. אני מאוד כואב לי הלב כשבאים לבית הדין, רוצים להתגרש. יש רבנים שכמובן עושים את הדבר הנכון, מנסים. למנוע את זה, לדחות את זה, אולי אפשר לעשות שלום בית ביניכם. לא, לא רוצים שלום בית. אולי בכל זאת, יש כאלה שמיד כותבים את אסור. צריך למצוא את הדרך. צריך למצוא את הדרך להשכין שלום בין איש לאישה, וגם בין שניים שבאו לבית בדין תורה, צריך, אולי אפשר לעשות פשרה ביניהם. כי אם לא תעשה פשרה, ואחד ינצח את השני, לעולם לא יהיה שלום ביניהם. אחד ניצח, אחד יפסיד. ועכשיו יש להם גם, זה שיפסיד, יש לו שונא חדש, הדיין. נכון, הבנתם? תמיד צריך למצוא, אם אפשר למצוא דרך לעשות פשרה, דרך שבין איש לאישה לעשות שלום. תמיד אפשר, צריך לנסות. אבל מי מסוגל לזה? מי מסוגל לעשות את זה? מי מסוגל לרדוף שלום? מי שאוהב שלום. אדם לא יכול להגיד, אני אלך לעשות שלום. אם הוא בעצמו לא אדם כזה, לא טיפוס כזה, שלום, אוהב שלום, והוא בעצמו אדם נוח. מה, הוא יצליח לעשות שלום בין אחרים? זה, הוא צריך בעצמו להיות אדם שלם, שלם עם עצמו, אדם שאוהב שלום, ואז הוא יכול להיות רודף שלום. לכן הוא מסיים פה, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. איך תקרב אותם לתורה? אם אתה אוהב אותם.
אם אתה אוהב אותם, הם מרגישים את זה. שאתה לא אומר להם סתם ביקורת, אתה אומר להם את זה לטובתם. אתה אוהב אותם. אז אוהב את הבריות, אז הוא מקרבן לתורה. אדם שאוהב אנשים אחרים, אז הוא יכול להשפיע עליהם. אדם שלא אוהב, לא יצליח להשפיע עליהם. זאת נקודה חשובה, כי אנשים יודעים שזה פייק, שזה לא אמיתי. מרגישים את זה, כן? עכשיו, למעשה, למעשה, מה הוא מתכוון להגיד לנו פה, הלל? שצריך לשאוף, להסתדר עם כולם. כמה שאפשר. יש כל מיני טיפוסים בחיים, בעולם. צריך לנסות להסתדר עם כולם, להתפשר ולברוח מהמחלוקת, לברוח מלשון הרע, לדבר בעדינות, לקבל כולם בסבר פעמים יפות. Hi, how you doing? Good morning. מה שלום אחיך? זה לרדוף שלום. זאת אומרת, מה שלומו? טוב, יפה מצדך שאתה שואל. נכון, זה דברים נורמליים. זה manners. יש אנשים שבכלל לא מעניין אותם. כן? אז לכן, גם עם אלה שאנחנו לא מסכימים, לא אוהבים אותם. צריך להגיד, בוקר טוב, מה נשמע? שבת שלום, how you do? זה יפה, אם לא אדם חושב, הוא לא אמר לי שבת שלום, כנראה שהוא לא אוהב אותי. והאמת היא שיכול להיות שבאותו רגע הוא היה שקוע במחשבה, והוא לא חשב על זה, נכון? לכן, אומר לנו משלי, הוכח לחכם ויהווקה. אל תוכיח את הלץ. Waste of your time. זה בזבוז זמן. הוכח לחכם, ואז הוא יאהב אותך. ויש פירוש, הוכח לחכם, ואל תוכיח ללץ. הכוונה, יש פה פירוש אחר, תגיד לילד, אתה חכם. לא מתאים לך לעשות. במקום שתגיד לו, you're an idiot, אתה לץ, אתה כלום, כן, תגיד לילד, הוכח לחכם, תוכח אותו, אתה חכם, you're so smart, such a good child, אתה צדיק, איך עשית דבר כזה? יש דרך איך גם להוכיח, כן. את הרב קוק פעם שאלו, אתם זוכרים מהרב קוק הראשון, זה איך צדיק לבחר, למה אתה אוהב את האלה שאת? אלה שרחוקים, למה אתה אוהב? אני מעדיף שישימו אותי מאהבת חינם. ולא ישימו אותי בשנאה. שישימו אותי באהבת חינם. לא אכפת לי. עדיף זה ממה ש... כן, כן. לאהוב כל אחד. כן. להיות מעורב עם הבריות זה חשוב מאוד, ולא להסתגר. אדם מסתגר, בטח, אז אין לו שום ניסיונות, אין לו פעים. זה לא חוכמה. כמו שאומרים בידי, זה לא קונץ. קונץ, תבינים מה זה קונץ. זה נכנס לסלנג העברי. זה לא חוכמה. להסתגר, החוכמה זה להיות מעורב עם הבריות, ו... לעבור כל מיני ניסיונות, לפעמים כן, מרגיזים אותך אנשים. מה אתה עושה אז? אם אתה מסתגר, כמובן, אתה לא חשוף לזה, לא. תהיה חשוף לזה ונראה אותך שותק, נראה אותך לא עונה, לא רב. יש כאלה שאומרים לי, רק רגע, ההוא לא שילם לי, ההוא עשה לי כך וכך, עכשיו יש לי הזדמנות להתנקם בו, אני גם לא אשלם. זה לא נכון, זה לא בסדר. למה אתה יורד לרמה שלו? למה אתה עושה את זה? אתה יורד לרמה שלו. תהיה אתה בסדר. ואתם, הנקמה לא רק שהיא פסולה, היא גם כן, היא מפתה את האדם לרדת לרמה שזה לא הוא. נכון? אז אתה לפחות תהיה בסדר. ופה, כשהוא כתוב, הוא אומר פה, אוהב את הבריות. למה כתוב בריות? זה לא כתוב יהוד. הכוונה לכל יצור אנוש, לכל בן אדם שיש עליו צלם אלוק. לרחם על כולם, לקרב אותם לתורה, יש הרבה נשמות נדחות שלא יודעים מכלום, מסכנים. וככה אני אומר לאנשים שבאמת אנשים קשים, איך שאני הרגלתי את עצמי לפחות, אני מסתכל עליהם כמסכנים. אז זה לא מפריע לי כל כך שהוא מדבר בצורה שהוא מדבר או שהוא עומד מסכן. He doesn't know, הוא לא יודע. וברגע שאני ככה מתרגל, הוא מסכן, אז מה? נכון? הבעל אומר על אשתו, הוא גם כן יכול לחשוב ככה על אשתו, מה? היא לא יודעת. היא לא גדלה עם זה. היא לא שהיא מנסה להילחם נגדך. ולהשפיל אותך. לא, היא פשוט לא מבינה אותך אולי. היא לא יודעת את זה. זה למה שנקרא לדון לחב זכות. טוב, רק נסיים פה, שכדי באמת להיות רודף שלום, אדם צריך להיות שלם עם עצמו. השלם עם עצמו, כוונה, הוא צריך לעבוד על המידות שלו. ואיך אדם עובד על המידות? One at a time. יש משל יפה במדרש, זה במדרש, באיזה ספר ראיתי, היה אחד שבא לבנות מדרגות. מדרגות. והנה הוא רואה שפה הוא צריך לבנות מדרגות לשלוש קומה. והוא פשוט עד היום בנה רק מדרגות לקומה אחת. זאת אומרת, איך אני אעשה? אני רק יודע לבנות מדרגות לקומה אחת. עכשיו אני צריך לבנות מדרגות לשלוש. אמר לו מעל הבית, מה אתה עושה? קודם כל תבנה לקומה הראשונה. נכון? ואחרי זה תעלה לקומה השנייה. One at a time. נכון? אז אותו דבר עם מידות. אדם יכול באמת לעלות
במעלות התורה והיראה, הוא יכול באמת להתקדם במידות, אבל one at a time. כפי שנראה, אולי בהמשך, באיזה הזדמנות, תפסת מרובה לא תפסת. זה גם מצאת היצר, תעשה את זה, תאכל כשר, תהרת המשפחה, שבת, הכל, תעשה הכל! ברגע שהבן אדם ייקח את הכל, בסוף הוא יפסיק. אז כמו שיש במצוות עניין של לקחת אחד אחד, אותו דבר במידות. ככל שאדם עובד לאט לאט על המידות, אז הוא יכול לאט לאט להתקדם. הניסיון הכי קשה, כמובן, מבריאות, זה במיוחד עם ילדים מבוגרים מאוד, זקנים. כי איתם צריך הרבה יותר סבלנות. הם מסכנים, נכון? ולפעמים יש ילדים שאולים איך לטפל בעולם המבוגרים. אז הם מביאים פיליפית, נכון? הם צריכים לדעת שאדם באמת שלא יכול, שלא מסוגל באמת לטפל בהורים, אז באמת, שלא יעשה עוול, שלא חס ושלום יעשה דבר לא טוב, ויביא אדם שהוא פרופשיונל. אבל צריך מאוד לזהר לא לשים אותם לבית אבות ולזרוק אותם לגמרי, כי זה ממש עצוב. יש כאלה שממש בבתי אבות מחכים ליום למלאך המוות, שיקח אותם. הילדים לא מבקרים, זה בוודאי אסור. אם אתה באמת לא מסוגל לטפל, אז לפחות תביא את האדם הנכון, אבל תשמור על הקשר. כן. עוד דבר ששייך פה למשנה הזאת, זה עניין של אוהב שלום ורודף שלום. חזר לנו, לעולם יהיה אדם רך כקנה ולא קשה כאר. Be easy going, כמו שקודם. אל תהי קפדן. הקפדן לא מצליח ללמד, לא מצליח להשפיע. הקפדנות גורמת ללחץ ומתח בבית. כשאחד או שניים יש להם דרישות ומקפידים על כל דבר, למה המיטה לא מסודרת, למה האוכל לא בזמן, למה חסר קצת מלח, זה הכל זה קפדנות. אז כל הרעיון הזה של הלל, מתלמידיו של הלל, הכוונה זה של תהיה easy going, אדם שאוהב שלום, בורח מהמחלוקת ומכל דבר שעלול להביא למחלוקת, כולל קפדנות, נכון? כי הקפדנות הורסת, היא לא בונה, לא בונה אמון ולא בונה הרמוניה. ומכיוון שלא לכולם יש את הטבע הזה, לידה, לכן הוא אומר לנו, הווה. הוא לא אומר, תלמד להיות ככה, הווה, תשאף להיות כזה. כי אדם לא נולד ככה. יש אנשים שבאמת אין להם סבלנות. קשה להם לקבל את הדעה של מישהו אחר. אני אמרתי לאשתי, דיברנו על כל מיני איך הם גודלים, ויש כאלה שמקשנים. אתה אומר להם, כך מעיל. היה גשם עכשיו, לא? נכון? כך מעיל. מתעקשים, מתעקשים. מה קורה בסוף? לא, לא, לא שמתקרבים, הם באים לגמרי רטובים. אתם יודעים מה זה נקרא באנגלית? To learn the hard way. To learn the hard... יש כאלה שאין ברירה. They have to learn the hard way. נכון? כן. אז מה אומר לנו פה? לא צריך את זה. You don't have to learn the hard way. תהיה אדם איזי, אדם גמיש, אדם שמקבל, אדם ששומע לעצתם של אנשים יותר מבוגרים ויותר חכמים ממך. What's the big deal? ואם לא ירד גשם, מה הפסדת כבר? Common sense. אז אכן, בעניין, בחברה, בקשר בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, זאת ההצעה הטובה ביותר. אוהב שלום, אוהב את הבריות, תסתדל עם כולם. Easy going. כי בזה תהיה לך הרבה יותר הצלחה בחיים מהדרך ההפוכה. To have it your way. נכון? To assist, לדרוש, להקפיד. זה ההפך מזה, נכון? אתה רוצה להצליח עם כולם שיאהבו אותך, יהיה לך חיים טובים, גם עם האישה, גם בחברה. תהיה אוהב שלום ורודף שלום. ובאמת, בדרך הזאת, הבן אדם גם יצליח לקרב אנשים אחרים לתורה. כי מראו, איזה בן אדם יפה, איזה בן אדם חמוד, איזה אדם רגוע. כל הכבוד, ירצו להתקרב אליו. מי רוצה להיות חבר שלך שהוא כעסן, אחד שהוא קפדן? נכון? אז אדם כזה, תדעו לכם, אדם שאוהב שלום, זה לא רק עצה טובה, זה אדם שבאמת הוא הכי מצליח בחיים. אדם שהוא שלם עם עצמו, אדם שלא דורש לעצמו, זו באמת, אז לכן, זה לא רק עצה טובה, זו באמת הדרך הנכונה, דרך שיהודי צריך לשאוף להגיע אליה, להיות עדין, להיות גמיש, להיות רך כקנה, לא קפדן יותר מדי, כן. יש אנשים אז הם באים עם מבוט עוד יותר. כן, לא, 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 אנחנו כבר למדנו את זה מזמן, לא היית כנראה, למדנו לא להיות סאקר. כן, כן, גם זה חשוב, כן, גם זה חשוב, לא, לא, לא תהיה פרייר. לא, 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 זה לא, ודאי שלא. אתה צריך לדעת שיש נם אנשים שרוצים לנצל אותך, וגננים, ורמאים, למיניהם. יש כל מיני כאלה, כבדאו וחשדאו, למדנו את זה כמה פעמים. צריך מאוד מאוד להיזהר מזה. אבל מצד שני, לא להיות, איך קוראים לזה, גס בהתנהגות. עגלון. מה זה? עגלון. למה עגלון? כי
כי עגלון בדרך כלל הוא גל. להיות יותר עדין נפש. באנגלית זה נקרא טקט. עגלון פרדות. זה נקרא טקטפול. נקרא טקטפול. אתן לכם, נסיים אולי עם דוגמה קטנה. מה אתם עושים? אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה אתם עושים? הזמנתם מישהו אליכם הביתה. סיימתם לאכול שבת. והוא לא עוזב. הוא לא עוזב, הוא ממשיך לדבר. האור נכבה כבר. אתה עושה את זה וזה לא עוזר. אני אגיד לך מה הייתי אומר. כן? אני הייתי אומר הביתה. דווקא לשולה, אתה לא היית אומר, כן. אז אתה יודע, אתם יודעים מה אני מציע? מה שאני עשיתי פעם? לא, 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 כי קשה לך, אתה מתבייש להגיד את זה. אני תופס את החליפה שלי תמיד. בואו, let's go get some fresh air now. כן, כן. והוא יותר, הוא יותר את הדלת מאחוריו. כן, נכון. זהו, נכון. אפשר להצליח בכל הדברים האלה גם בעדינות. לא צריך להגיד לו, זהו, I'm sorry. כן. למה אמרתי לכם את זה? זה קורה. יש אנשים כאלה לא מבינים מעצמם. מה, אז אתה תכעס עליו? אז מנסים למצוא את הדרך. תהיה חכם, תהיה איזי. כן. כן. כן, כן, זה הכל, זה חלק מהתורה שבעל פה. לא, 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 התחלנו שמשה קיבל תורה מסיני. למה זה התחיל ככה? כי הוא גם קיבל את כל הרעיונות האלה. את כל הידע הזה, את כל החוכמה, את כל המידות. הם הדגישו זה כי בדור שלהם זה היה דבר חשוב מאוד להדגיש. כל אחד אמר דבר שהיה מתאים לדור שלו. הם כולם ידעו את זה, אבל הם בחרו בדברים שמתאימים לתקופה שלהם. טוב, תודה רבה, ונמשיך שבוע הבא.